טוב, השעה 5:59, ואני חושב שזה עומד להתחלף, השעון, אני אנסה לצלם. קוסמק, איך מצלמים את זה? הנה, 5:59, רואים? אני חושב שכשיהיה 6, אז זה יהיה 5. ראיתם? נהיה 5. ששניה חמש. דרך אגב, הסרט שרואים שם ב-MGM רואים את זה החצי האפל, זה על פי ספר של סטיבן קינג, וזה ספר שקראתי לפני כמה חודשים, ספר טוב. עכשיו אני רואה את הסרט, באמת, כשראיתי המשך של הסרט, כאילו לפי הפס הזה של האינפו, כתוב שזה כאילו מ-4:30 עד 5:45, כאילו שעה ורבע, אבל זה בעצם 2:15, בגלל שזה מתחלף השעון מ-6:00 ל-5:00. לסיכום, יס, הטלוויזיה בלוויין, החליטה שהיא משנה סדרי עולם, או ליתר דיוק סדרי ישראל, ומחליפה את השעון לשעון חורף בשעה 6:00 בבוקר ולא ב-2:00 בבוקר. חורף נעים לכולם.